שלום לכולן, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-29 בספטמבר 2015. היום יום שלישי, הירח נמצא במזל טלה, בצמידות לכוכב אורנוס, בזווית משולשת לוונוס, ומה כל זה אומר. זה מביא הרבה אנרגיה זכרית לתוך היום הזה, זה יום שיש לנו פחות סבלנות מהרגיל, וזה יום שאנחנו מחפשים בו סיפוקים. אבל עם הזווית של 150 מנפטון, חשוב שהסיפוקים האלה לא יהיו הסיפוקים הישנים, שאנחנו לא נשקע בתוך אזור הנוחות שלנו, שדווקא נצא ממנו, נרים את עצמנו מהספה ונחקור את עולמנו, ורוב הסיכויים שנכניס סיפוק מרענן לתוך החיים שלנו. ואנחנו באמת יכולים להכניס את האנרגיה החדשה הזאת, בין אם זה לצאת לאיזה טיול חדש במקום שעד אף פעם לא היינו, לעשות איזושהי פעילות חדשה, או לקדם איזשהו פרויקט בחיים שלנו. ויש לנו את היכולת לחשוב מחוץ לקופסה, בנושאים של מצבים רגשיים, של מערכות יחסים ושל כספים, במקומות שאולי היו תקועים או שהיו בעייתיים אצלנו כבר זמן מה, להכניס לשם כל מיני פתרונות, ככה יוצאים מהקופסה ומביאים בעצם משהו חדשני לתוך התמונה של החיים שלנו. בערב נוצר יוד בין הירח לבין שבתאי לבין ציר הדרקונים, ומה שהיוד הזה מבקש מאיתנו זה א', שם במבחן האם אנחנו חיים לפי האמת שלנו, ב', האם אנחנו אמורים לחיות לפי האמת הזאת? כלומר, איזה חלקים בה הם ראויים שנחיה לפיהם? ובית וג' חשוב שאתן תחשבו היום בערב בעצם מה הייתם רוצים שיתממש בתוך החיים שלכם? ומה אתם בעצם מייחלות שיתגשם? אז תעשו את ההתכווננות הזאת ואנחנו נתראה מחר. שיהיה לכם המוצלח להתראות.